רבותיי, מעשה יהודית לא התרחש באותה תקופה שאירע הנס העיקרי של חנוכה. אלו היה כמה שנים קודם. אבל היות והאויב אלפרונוס, כן, אלפרונוס, משהו כזה, הוא היה גם ממלכי יוון, וגם רצה להעביר את ישראל על דתם. לכן אנחנו עושים זכר לנס בחנוכה, על ידי אכילת מאכלי חלב, שמזכירים לנו את החלב ששקטה יהודית, את המלך אלפרונוס, אלפרונוס. בואו נספר את הסיפור, וכשאתם אוכלים סופגניות עם חלב, כן, אז תזכרו, לכוון את הכוונה הזאת, או אדם אוכל, איך אומרים, עוגת גבינה, טוב לאכול, כן, טוב לאכול מאכלי חלב, ולהזכיר, הנה, זה לכבוד הנס, שהיה במעשה יהודית. הלפרוניס הזה, היה חזק, מלך מאוד מאוד חזק. כבש עמים, כבש ממלכות, בשנה העשירית למלכותו, החליט להילחם, שעליו להילחם ולכבוש את ירושלים, זהו. זה היה, איך אומרים, הנקודה, מי ששולט עליה, יודע, זהו, ניצח את הקדוש ברוך הוא. הוא אסף 150 אלף שולפי חרב, אתם מבינים על מה אנחנו מדברים? תחשבו, 150 אלף שולפי חרב, ועוד 20 אלף בעלי חצים. ואמר להם, הנה ישראל אשר בירושלים משונים מכל העמים, ואת הדת של המלך אינם עושים, בוא נעלה עליהם ונכניע אותם. נגמור את הסיפור איתם, די נגמר. זה הכל בשביל כבוד, מה עוד צריך את ירושלים? מה זה בשבילו? אחד המלכים שהיום שעובדים לאלפרוניס הזה, אלפרוניס, אמר לו, תשמע, כבוד המלך, כדאי לך לעזוב את היהודים בשקט. המון מלכים ניסו להילחם בהם, ולא הצליחו. הקדוש ברוך הוא שומר אותם. הם מעל הטבע. לא כדאי לך להילחם בהם. שמע לי. המלך קצף עליו מאוד. אמר, איך אתה יכול לפצות פה ולומר דברים כאלה, תגיד לי. כבשתי עם המלכות עצומות, אתה ראית בעצמך. מה זה העיר הקטנה והחלשה הזאת? מרוב שהוא כעס, הוא אמר למשרתים שיקחו את המלך הזה, לא להרוג אותו, אלא לכבול אותו באזיקים, תזרקו אותו בכניסה של השער של ירושלים. אמר אלפרונוס הזה, בלעג, אם אתה כזה בטוח בעצמך, בוא נראה, תצטרף אליהם. אם אני ארוג את כולם, אני ארוג גם אותך. כדאי לך, איך אומרים, להתפלל טוב טוב, שלא יקרה להם כלום. נראה אם הקדוש ברוך הוא שלהם, של היהודים, יעזור לך. ובאמת, הושלך המלך אל השערים בירושלים, שם פתחו לו ראשי הצבא, עוזיה בן מיכה וכרמי, הוא סיפר להם את דברי המלך אלפרוניס, כן? טוב, בואו נראה מה קורה אצל היהודים. אמה גדולה נפלה על ירושלים, בצר להם, נכנסו אל בית המקדש, והתפללו מעומק ליבם, השם אלוקים, עתה אוזניך, ושמע את דברי אלפרוניס, איך הוא מחרף מערכות אלוקים חיים. אנא ברחמך, תציל אותנו מהיד שלו, שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך. ככה הם הוסיפו להתפלל.
עד שהוא חש שהוא ביטחון שהקדוש ברוך הוא נהנה להם. ואז הלכו אל אותו המלך שבישר להם על המלחמה, אמרו לו אל תדאג, אתה תראה ישועות, לא יודעים איך, אבל בעזרת השם אתה תראה את ישועת אלוקנו, איך הוא נלחם באויבים שלנו. אבל הם לא ידעו שכל כך צבא גדול הגיע אליהם. ביום המחרת התקרב הליפורנוס עם הצבא העצום שלו לעבר ירושלים. אנשי ירושלים החליטו שיש לעשות השתדלות, ואפילו השתדלות קטנה. אז הם לקחו את ה... איך אומרים, כל אחד מה שהיה לו, אחד גרזן, אחד חרב, אחד היה לו מזלג, אני יודע מה היה להם. והם התחבאו ככה במשעולים, התכוננו למלחמה, בין כוח הוא נמות, יאללה עד הסוף. באו שרי הלפרונוס, אמרו לו, אדוננו, יש לנו עצה טובה. במקום להיכנס למלחמה עם האנשים האלה, בוא נחנה פה בערים, של סביבות ירושלים. נחסום את כל המקורות של המים. נסגור להם את המקורות של המים. יבוא צמא גדול על ירושלים. והם יקנעו לנו בלי מלחמה. הלפרונוס אמר לה, באמת, אני אגיד לך את האמת, אני אגיד לכם את האמת, מוצא חן בעיניי התוכנית, תיישמו אותה. ובאמת כל החיילים התמקמו סביב העיר, צבא אדיר, רבותיי, צבא אדיר. באמת כאחרי 21 של יום של מצור, אין מים, התחילו אנשי ירושלים להיות צמאים, והמים מן הבורות נתמעטו, נאספו אל עוזיהו אנשים, נשים וטף התחננו לפניו, בו בקשה ניכנע לאלפרונוס, לאליפרונוס הזה. טוב לנו להיות עבדים אשר להיות למות על ידי מים, רק לא למות בצמא. שמע עוזיהו את דברי העם והלך לאיפה? לבית מקדש. התפלל אלוקים אל דמי לך, אל תחרש, אל תשקוט אל, כי הנה אויביך יאמיון משנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל, רוצים להכחיד את עם ישראל ולא ייזכר שם ישראל עוד. וככה התפלל ובכה, התפלל ובכה, שקלו כל הבחיות והתפילות אלו שהתפללו איתו. קם עוזיהו ואמר לחיילים שלו, לשרים שלו, שרי הכוונה לאנשי הצבא, נחכה 5 ימים ונצפה לישועת השם. אם תוך 5 ימים לא נראה ישועה, נעשה כדברי העם ונכנע לאלפרונוס, ועל זה הדרך. בימים ההם, רבותיי, הייתה יהודית בת בארי, צדיקה, חכמה, נבונה, אישה יפת תואר ויפת מראה, כשירה וצנועה, שמי שראה אותה, הנושא, איך אומרים, הייתה משרה עליו חן וחסד. הייתה זאת רבותה יהודית בת בארי האלמנה, ועשתה לה יהודית חדר בעליית הגג, כנראה גם היא הייתה עושה שירים לנשים, חזקת אותם, עוזרת לעניים, והייתה מתפללת היא והנערות שלה, או התלמידות שלה, ותמיד התפילות שלה היו עולים כן, איך אומרים, היו עולות לרצון לפני קודשא בריך הוא. כששמע יהודית את דברי עוזיהו, ישר הלכה אליו. אמר לו, מה אתה מקצה זמן לקדוש ברוך הוא? מה השטויות האלה? מה זה הדבר הזה? עלי תשועת השם כהרף עין. וגם אם היא תתמהמה, אין לנו מה לפחד. זה רק לנסות אותנו ולראות אם אנחנו באמת בוטחים בקדוש ברוך הוא.
בינתיים יש קצת מים בבארות, נסתדר בעזרת השם. אמר לה עוזיה, כבוד היהודית, את צודקת, 100%, אנא ממך, איך תתפלל לפני קודשה בריחו, שוכן מורומים, שישמע לכל תפילותייך וענה לנו ועשה לנו נס. אמרה להם יהודית, אני אתפלל ותתפללו גם אתם עליי, אני הולך לבצע, עלה משהו בליבי, אני הולכת לבצע אותו. אני באישית הולכת להרוג אותו. עוזיהו היה עמום. איזה תוכנית, אל תדאג, אתם רק תתפללו עליי וזהו. נכנסה יהודית לביתה, חגרה, סקף האפר, עשתה התבודדות עם הקדוש ברוך הוא, שיצליח את הדרכים שלה, ושהיא גמרה להתפלל, הסירה את הסק ואת האפר, לבשה בגדי חמודות, התקשתה בתכשיטים, ואיפתה את עצמה, והשם נתן לה זיו ויופי מיוחדים, להיות נושאת חן ושכל טוב בעיני כל רואיה. היא ביקשה מהמשפחה שלה להביא לה תיק של חלב, היה בזמנם תיק חלב כזה, קד יין, שמן, קמח, לחם וגבינה. ובלילה התחילה לצעוד היא והשפחה שלה, היה לה איזה שפחה שמה, כן, שהייתה איתה תמיד, ללכת לעבר מחנה אלפרונוס, אלפרונוס, כן? קצת קשה לי עם השמות שלהם אלה. לפנות בוקר, רבותיי, הגיעה יהודית אל המחנה, שומרי המלך עצרו אותה, שאלו אותה למעשיה, אמרה להם יהודית, אני מבנות היהודים, אני ברחתי הלילה מארץ יהודה, אני יודעת שבעוד כמה ימים תלכד יהודה לפניכם, ואני רוצה להיכנס אל המלך, אלפרונוס, אלפרונוס, ולגדות לו סודות על היהודים קצת, כדי שיוכל להורות לאנשי הצבא שלו בדיוק מה לעשות, כיצד לכבוש את העיר הזאת. כשרואו השומרים את היופי שלה, ואת הנועם הליכות שלה, ואת הדיבור שלה, נשאו הדברים חן בעיניהם, והביאו אותה לפני המלך. כאשר התייצבה יהודית לפני המלך, רבותיי, נשא חן בעיניו, אמר לה המלך, אל תראי ממני, אל תפחדי ממני. אני לא רוצה שהעם שלך ימות. אני רוצה רק שיקבלו אותי כמלך עליהם. ואתה אמרי לי, למה ברחת ותבואי אלינו פה, למחנה שלנו? אמרה לו יהודית, אנחנו עם היהודים חיים.